באנטואליה. אפילו לתקופת התנ״ך, כי לעזה יש תפקיד מאוד מאוד משמעותי בסיפור המקראי. מה שאנחנו רואים מפה, אפשר לראות מאוד מאוד יפה את החלק המזרחי של עזה. זאת שכונה סג'איה, ידעה לכותרות במסגרת בצד המדן, כולנו זוכרים, שוברחים, והראה אותו מוכרס להתכתשות האחרונה בעזה, וסג'איה באמת מעוז של תושבי החמאס. מאוד מאוד מזכיר את הסיפור של דחיה ולבנון, מלחמת לבנון השנייה, סג'איה וגולני. אבל, כמו שאמרתי, אנחנו הולכים בזמן קצת אחורה, יש, אם תשימו לב, אם תסתכלו על סג'איה, אם תסתכלו על עזה, תראו שבאיזשהו שלב יש שם איזה מקום שהוא יחסית גבוה, נכון? האזור הגבוה באמת, מישהו כבר אמר, נקרא אלי מותר. ממש לידו, קרוב אלינו, זה הקיבוץ, קיבוץ נחל עוז. קיבוץ נחל עוז, סיפר לכם צביקי, איזה שנים לא התמלה, אבל בעקבות צוק איתן, באמת הייתה שם גם קצת הגירה שלילית, גם המקום קצת, איך אומרים, נחלש. נהרג הילד דניאל. נכון, נהרג הילד דניאל, כולנו מכירים. נחל עוז אומר? כן. כן, כן, נחל עוז. והחליטה מכינה קדם צבאית מאוד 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 חשבת בשם נחיש, בניהולו של בחור בשם יניב מזומן, בעצם לפתוח שלוחה כדי לחזק את המקום, ופתחו פה שלוחה של מכינה קדם צבאית לחיש, בנחל עוז. זה שבו היום מכינה, והדבר הזה יוצר מכינה, אז אנשים שבאים... אין לו שם מטיולים גם, אין לו. אה, כן. אז הדבר הזה יוצר תנועתיות, יוצר אנשים שבאים לגור, וחבר'ה שבו נוסעים בטרמפים, וכל הדבר הזה יוצר איזושהי חדשות. אז אנחנו באלי מותר. יש סיפור מאוד מאוד מעניין. אלי מותר זה הגבעה השמאלית פה, או ש... לא, לא, זה המקום... אתה רואה את סג'איה מצד ימין, ואז באיזשהו שלב יש שמאל, רגע, בוא ניקח את הפאנלים של הנחל עוז. כן, אז מצד שמאל, איפה שאתה רואה את השן הזה, כלומר, יוצא מתוך, אז שם ממש מאחור. אז יש שם ג'אבל. ליד שדה התעופה, ראשון שדה התעופה. נכון, נכון, נכון. נקרא אלי מותר. עכשיו הסיפור של אלי מותר, סיפור התנ"כי, סיפור מרתק בצורה בלתי רגילה. קודם כל, יש מספר בתי כנסיות בתוך עזה. גם נוסעים שהגיעו לבקר בעזה מספרים מספר בתי הכנסיות, המפורסמת שבהם, המפורסם זה עם הפסיפס של דוד המלך מנגן בכינור. בתי כנסת. והמפורסמת שבמפורסם שבהם זה באמת, כולנו מכירים, היה אפילו בול עם תמונה של דוד המלך יושב, קוראים נבל, הוא מנגן בביתו של שאול המלך. זו שפת הים? לא, היא נמצאת ממש בגרעין. קצת בגרעין של עזה, ובאמת יש לנו קהילה יהודית לא, די חלשה בתקופה של גירוש ספרד בשנת 1492, בתשעה באב מחליטים ברנן ואיזבל על גירוש ספרד. הקהילות נפוצות לכל עבר, לצפון אפריקה, לטוניס, מרוקו, אלג'יר, לטורקיה, ויש גם קהילה יהודית שעולה לארץ ישראל. הם עולים כמובן הקבוצות הגדולות לאזור חברון, לאזור ירושלים, צפת, טבריה, וגם יש קהילה יהודית בתוכה, משפחה מאוד מפורסמת, משפחת קסטל, שעולה לעזה, ובעצם יש שם התיישבות יהודית שנגדעת באחת כמו בחברון, אמנם הם הצילו את עצמם, אבל במאורעות תרפ"ט, 1929, יהודית קציר לא מזמן הוציאה ספר בשם צילה, מאוד מאוד ממליץ, שמספר על המשפחה שלה שהם היו אחרוני, אבא יודע מה, הסבא, היו ממש מאחרונים בעזה, איכשהו הם הצליחו להינצל ממאורעות תרפ"ט, אבל למעשה בזה נגדע היישוב היהודי בעזה. אולי נדבר עליו בהמשך ככה, על דמויות מרכזיות כמו יצחק ניסים ועוד אנשים מאוד מעניינים שחיו בעזה. ככה. אני רוצה... עד גירוש ספרד אין שם... יש שם יהודים, נקראים מוסטה ערבים. מוסטה ערבים זה בעצם יהודים שנשארו תחת... ממש כמו שאני... כמו שנקרא לי נגד יהודי, נכון, כמו שפרה, כמו כן, כמו שאני פולני או זה תימני, אז זה יהודי פלסטיני או יהודי ערבי. הם לא השאירו תרבות מאוד מאוד עשירה, הם כן שמרו על זהות יהודית, כן אתה מוצא בתי כנסיות.
הרבה פעמים התאסלמו, כמו ב, למשל יאטה, דרום הר חברון. כן. שאתה רואה שם זהות יהודית מאוד מאוד מטושטשת. יש מקומות שהם ממש אמרו על הזהות היהודית שלהם, אבל לא, אין איזה רבנים גדולים שאני יכול להגיד, זה רב שהיה פה בימי הביניים, שהיה חי פה. כלומר, הם לא השאירו תרבות עשירה ש, ומפוארת, שכמו למשל יהדות ספרד שבאה לפה ואתה פוגש את, יודע, את רבי יוסף קארו. הם עשו צרות לספרדים קצת, בגלל זה רבי יוסף קארו נשאר בצפת ולא לא גר בירושלים. ולא גר בירושלים, כן, נכון, היה, כמובן שהגיעה היהודית, היהדות מספרד, היא הייתה מאוד מאוד עשירה, מאוד מפוארת, מאוד תרבות עשירה, וכמובן שזה איים גם על היהודים שחיו פה בתקופת בית שני. נצר לאנשים האלה אנחנו מכירים בפקינת, כמו פקינת זינתי, כמו שאמרתי, המחמרים שם ביאטה, ועוד דמויות כאלה ואחרות. אז כן היו, כן היו בעזה, כן היו מעט מאוד, בחברון היו בעוד מקום, בירושלים כמובן, אבל כמובן, אבל כשמגיעים יהודי ספרד, בעקבות גירוש ספרד, אז כמובן שהקהילה מקבלת נפח קצת יותר גדול. אני רוצה שוב פעם ללכת לסיפור התנ"כי. יש לנו סיפור שלא תמיד הוא מובן, או כשמפרשים אותו, לא תמיד נותנים את המקום לרעיון של הסיפור. הסיפור זה סיפור של שמשון הגיבור. שמשון הגיבור מסתובב בין צורה לבין אשתרול, הוא דמות מאוד מאוד מורכבת מהסיבה שהוא נמצא באזור שבט יהודה, בין צורה לבין אשתאול, זה היה אמור להיות של דן, אבל דן עזבו בגלל הצקות גם של יהודה וגם של פלישתים, עוברים לצפון, אבל הוא איש דני, כנראה שאשתו, שלא נותנים לנו את השם שלה רק בהמשך, אצלל פוני, שם מיוחד כזה, היא כנראה משבט יהודה. ורואים את הפער הגדול באמת בין שמשון לבין אשתו שמדברת עם המלאך, הוא מספר לה... מה? אמא שלו, לא שמדבר. אשתו של מנוח. אשתו של מנוח, כן, נכון. רואים את הפער בין מנוח לבין אשתו, אמא מקבלת את הבשורה, ובסופו של דבר נולד בן. והבן הזה נע בין ה... זהות שלו ובין שבט דן לשבט יהודה, והוא בעצם לא מוצא את עצמו, לא אצל יהודה ולא במקום הישראלי שהוא נמצא, כלומר דן מבחינתם זה, זה תחתית המדרגה, והוא הולך לארץ פלישתים, הוא הולך כלומר לאזור תמנה, ואחד האירועים הראשונים זה שהוא פוגש גור עריות, משסע אותו כשסע אגדי, ואם נשים לב בעצם לכל ההתנהלות שלו, הוא שורף שואלי שמשון, אני לוקח 300 שואלים, שורף את כל ארץ פלישתים. אבל, מה? לא צריך בלונים. לא צריך בלונים, כן, אנחנו נמצאים פה בארץ פלישתים, שריפות, אז אנחנו מכירים. אל תגלה להם, עזוב, אל תתן להם עוד רעיונות. כן, אבל זה אני רוצה שנייה את הפיינצ'לן, שתבינו, משהו שבאמת חז"ל כמעט ולא שם עליו דגש. כשהוא שורף את ארץ פלישתים, מי מריח את הריח? איזה גוף ישראלי מריח את הריח של השריפה? על חברון, בסדר? גוש עציון. גוש עציון זה יחידה. על חברון נקרא לכל היחידה הגיאוגרפית הזאת. שבט יהודה יושבים, ואם נלך שנייה לספר שופטים, תחילת ספר שופטים, ונשאל את השאלה, אחרי שיהושע מת, מי יעלה לנו בתחילה? שואלים את ההורים והתומים, והקדוש ברוך הוא אומר יהודה. אבל יהודה לא עולה בתחילה, הוא הכי סובל מפלישתים, ומה שבעצם... קיבלה אצלם פונים, אשתו של מנוח, כאשר בא אליה המלאך את הנבואה, והוא יחל ליושבת ישראל. הוא יחל, אבל מה? הוא לא יסיים. והיא מבינה שאיך אומרים, הסוף לא יהיה טוב מצד אחד. מצד שני, ופה הרעיון, הרעיון הוא בעצם של המשימה הראשונית של שמשון הגיבור, זה לתת תמונת מראה לאנשי יהודה, בואו תעשו את מה שאתם צריכים. וכשהוא משסע את האריה כשסע הגדי, גור אריה יהודה. אז גור אריה יהודה, נכון. כלומר, יש פה... סימבולי. עניין סמלי. אומר אחד מגורי הארי, מה לנו ול... ולתולדה הזו, כלומר, מה לנו ובסיפור הזה, כלומר, למה זה נכנס? ואז הוא באמת את הקבלה ואת ה... ויש פה באמת רעיון.
כלומר, יש לכם משימה לכיבוש הארץ, בואו תפעלו. אז גור הרי יהודה משסע את הגדי, את האריה כשסע הגדי. יהודה, אז הוא שורף את ארץ פלישתים והם מריחים את הריח. תכף נגיע לעזה, הם מריחים את הריח. וכשפלישתים מגיעים, הם מבינים שאם לפלישתים לא יהיה תבואה ולא יהיה קרמים, אז מי צריך לשלם להם? הם! כלומר... הם יעשו מסעות אלינו. הם יעשו מסעות כיבוש וביזה אצלנו. ובאמת במקום, הוא אומר, שרפתי את ארץ פלישתים, הדברים פתוחים, בואו תעשו את מה שאתם צריכים. אבל הם מעדיפים, מה שנקרא שקט העשייתי. אתם רוצים את שמשון, ניתן לכם את שמשון. רק תרדו מאיתנו, ובאמת שמשון מוסגר על ידי אנשי יהודה. כלומר, הוא מתחיל איזשהו תהליך, ממש כמו שהמלאך אמר להצלפוני, הוא מתחיל איזשהו תהליך, אבל זה לא עובד. שבט יהודה לא מקבלים, לא מבינים, ופה אנחנו מגיעים לסיפור של אלי מונטר ושל עזה. זאת אומרת, הסזון התחילה אז? עוד לפני. הייתי מסתכל על המידה עוד לפני. שמשון מבין שהדברים לא עובדים. הוא מבין שהוא צריך לעשות מעשה. הרבה פעמים אנחנו מסתכל על שמשון כאחד שנכשל, אחד שחטא. אבל אם תשימו לב, בכל החלק ההתחלתי שלו, הוא הולך לפי הספר. יחל להושיע את ישראל? מי תפקידו להושיע את ישראל? שבט יהודה. כלומר, אני מעורר את שבט יהודה לפעול. ואם עשיתי את זה ככה, איך אומרים, בקטנה, שרפתי את ארץ פלישתים, נלחמתי באריה, הזכרתי להם, הראיתי להם, הפעם אני עושה מעשה, איך אומרים, הכי פתוח בעולם. איך אומרים, אם עד עכשיו זה היה רמזים, עכשיו זה המבחן הגדול של שבט יהודה. הוא מגיע לעזה, ישן שם בלילה. החבר'ה להקשיב, ואיך אומרים, בשמשון אנחנו מכירים. והחבר'ה אומרים, הנה שמשון, הנה הזדמנות, אנחנו יכולים לחסל. כלומר ששמשון אי אפשר לחסל כל כך מהר, הוא הורג שם את כל מי שמנסה לגעת בו, ואז הוא תופס את שערי העיר עזה. ועולה, עזה נמצאת ממש, אמרנו סג'אי, ממש מערב לנו. תופס את שערי העיר העתיקה, כנראה העיר הפלישתית שהייתה שם כמה שנים עוד לפני, ועולה על ההר הגבוה. עכשיו יש קשר בין עזה לחברון, אתם נדבר עם משפחת קסטל בהקשר של עזה לחברון, יש קשר ישיר בין עזה לחברון. וכאשר אני מעלה בבוקר את השערים לאלי מונטר גבוה מעל עזה, אז השמש זורחת מאחורי הרי חברון. עכשיו תביאו את השיר בהרי חברון. השמש זורחת מעבר להרי חברון. הקרן שלה מגיעה לאלי מונטר לשערים. הקרן שמש חוזרת ומסנברת את אנשי עזה. לא. חברון. יהודה. חוזרת ממה? מהדלת חזרה לחברון? כן, זה מראה, אמרתי... יש פה תמונת ראי, יש פה, זה עניין מאוד מאוד סמלי, יש פה תמונת ראי. כלומר שהוא מניח את שערי עזה על אלי מונטר, על המקום הגבוה ביותר, הוא מאותת לאנשי יהודה, חבר'ה שערים פתוחים. זו ההזדמנות האחרונה. שערי עזה, העיר הפלישתית, פתוחים, ואתם סובלים פלישתים. יאללה, קדימה, תיכנסו. תעשו את מה שאתם צריכים לעשות. אבל זה לא עובד, ובאמת ברגע שזה לא עובד, הוא עושה לביתו. עד עכשיו הוא עשה את המשימות אחד, צדיק, עשה את המשימות אחד לאחד. ברגע שזה לא עובד, מתחיל את זה סיפור הגילה בסופו של שמשון. אבל אתה רואה לכל אורך הדרך שהרעיון זה לעורר את אנשי יהודה לעשות את מה שצריך. אז זה בהקשר של שמשון ועזה ואלי מונטר. אני רוצה... נדבר עוד ככה משהו קטן על משפחת קסטל, ואני אמשיך, משפחת קסטל,
ואז נמשיך. רק תחזור להתחלה, שהם הגיעו מגרוש לספרד. כן, משפחה מאוד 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 מפוארת. מאוד מאוד מפוארת. הגיעו לפה כמעט 10 בתי אב מספרד לעזה. מגירוש? מגירוש ספרד. כמובן שמגירוש ספרד זה לא ש-1492 היה גירוש ספרד, ואז שנה אחרי זה מגיעים לפה. כלומר, אנשים עברו כבר איזו טלטלה נוראית, שהוא על תור הזהב של ספרד, איזה פער זה בין, כשספרד הפכה להיות נוצרית וגירוש ספרד בכל העולם. כלומר, כל מי שהגיע לפורטוגל, כלומר, גירוש ספרד זה תהליך, תקופה, זה לא שמיד... קוראים הנאצים, זה בסדר. מה? גם הנאצים אספו כל כך את הכסף מהיהודים, שם אותם אחר כך בגטאות, ואחר כך... הדברים הם תהליכים, והרבה פעמים, כלומר, כשאתה מדבר על החוויה שחוו היהודים בגירוש ספרד, לא כולם, אבל חלקם לפחות, זה לא פחות משואה. משואה? כן. הרבה פעמים כשאני מדריך הרבה חיילים, כשאני מדבר על גירוש ספרד, אני שואל בן אדם, מאיפה אתה? מאיפה שר הסבתא שלך? מרוקו? תוניס? כשאתה נכנס לבית הכנסת, איזה נוסח אתה מתפלל? נוסח ספרדי. ירושלמי. ירושלמי. כלומר, החוויה היא חוויה, זה טלטלה של העולם היהודי. אגב, לא מזמן הייתי בסיור עם איזשהו בלשן, סיפר לי ששניאור, סניור. חבדניקים, כן. חבדניקים קוראים שניאור, ויש להם הסבר קבלי, נכון? שני אור. אז הוא מוצא בבתי קברות באזור אירופה, סניור, כלומר. בסוף... הרב של ספרד הייתי התנצר, סניור. סניור. כן, בקיצור, איך אומרים, זאת חוויה מטלטלת, זה אירוע מאוד מאוד קשה שעובר עם יהודים, אבל יש קבוצות של יהודים שעם השנים, כלומר, אני מדבר על עשרות שנים, בעצם זה קצה קרחון עולות לישראל, אם זה משפחת אשכנזי, הרב המלאדי מלכה לאשכנזי בחברון, ירושלים, וגם משפחת קסטל פה בעזה. ובאמת, כלומר, יש פה קהילה יהודית ספרדית, היא לא גדולה, אבל קהילה יהודית ספרדית, והמשפחה הזו משפחה מאוד מעניינת. הם מביאים גם ספרי תורה מספרד. ב-1799, כולנו מכירים את הסיפור של נפוליאון, עוזב את מצרים למסע בארץ ישראל. הדבר הזה הוא באמת בשורה לנוצרים מאוד מאוד משמעותית. הנה, סוף סוף הגיע האירופאי לארץ ישראל אחרי הצלבנים, והכיבוש הראשון שלו באמת בתוך הארץ זה עזה. עכשיו, כיבוש בימי קדם, גם בתקופתו של נפוליאון, כולה כמה, 1799, כמה שנים זה, היה מאוד מאוד אכזרי, כמו שהיה דבר מאוד מאוד אכזרי. ומגפות, הנושא הסניטרי הוא גם כן לא כמו היום, והדבר הזה בעצם גורם לפרוץ מגפה. ובמגפה, כלומר שיש מגפה במקום, צריך לברוח כמה שיותר מהר כדי שלא תיפגע. ומחליטה משפחת קסטל לעזור, להיכנס לפנים הארץ ולעבור לחברון. המשפחת קסטל עוזבת את עזה, קהילה יהודית נשארת, אמרנו עד מאורעות תרפ"ט, אבל המשפחה הזאת עוזבת את עזה. הם מגיעים עם שערי בית הכנסת, מאוד מזכיר לנו את הסיפור של שמשון, אבל עם שערי בית הכנסת לחברון, שלושה ספרי תורה. מקבלים בחברון, בתוך בית כנסת אברהם אבינו, לא פחות ולא יותר, ארון קודש משלהם. קוראים לזה עד היום ארון הקודש העזתי. יש שם כמה ארונות. יש שם ארון מרכזי. כמו באבוע, בצפת גם. כן, מצד ימין. יש עוד ארון. ארון הקודש העזתי. אתה דבר כמו באבוע, ארון קודש הספרי קודש שמוצאו אותם רק ביום כיפור. כן, קשר. כיפור שבועות ראש השנה. אתה מורה דרך, יש לך טריקים לזכור את הדברים. אני זורק יד. ממה שאתה שומר בערך. גם בלג בעומר הם רוצים. לא. מה, באבואב? לא. באבו. השם. זה כיפור, ראש השנה ושבועות. אז אנחנו הולכים למשפחת קסטל. משפחת קסטל חיה בחברון הרבה מאוד שנים. וב-1929 מאורעות תרפ"ט,
כמובן שהטבח הנוראי לא פסח גם על... לא פסח גם על כפר קסטל. מצד אחד, מצד שני, אז חלקם באמת נרצחו במאורעות. אחד מהם היה רב מאוד גדול, תכף אני אזכר בשם. אבל רוב המשפחה נפלה. ומספרת הבת שכשהם עזבו את חברון, אז באמת הכל נבזז, הכל נקרע, הכל מושחת. אבל היא מספרת שהיא רואה ערימה של ציוד מהחדר שלה, ולמעלה בראש הערימה ספר תורה, אחד מספרי התורה, כל ביזה ערבית. הסבא עוזב את השורה, שורה ארוכה, זה יום ראשון, המאות שבת, והסבא עוזב את השורה, היא בטוחה, היא אומרת, זהו, נגמר, אין סבא יותר. חבק את ספר התורה, חוזר את השורה. שורה של מה? עוזבים. תראו, היו בה איפה שהמנדט נתן להם לשחקור. בחזות הבריטים. בחזות הבריטים, ואחרי זה הלכו... והסבא רואה את הספר תורה, הוא עוזב את השורה. תראו, לוקח את ספר התורה, עוזר איתו. לוקח אותו איתו. אחד משלושה ספרי תורה שעברו מספרד, עזה, חברון. רגע, מחברון הם ירדו? שניים... זה זו שתו, אחד משחרר, צריך לשחרר. זה קורה בחברון? זה קורה בחברון בתרפ"ש. ספר התורה הזה מגיע, אם פותחים בית כנסת למחלאות, נפתח אחת למחלאות, 51 שנים. אחרי 51 שנים, 1980, חדשים את בית כנסת בחברון. זכות תבגר? זכות בן ציון תבגר. בן ציון תבגר. פרופסור תבגר. ו... יש אירוע מאוד מאוד קשה, כלומר זה מכירים את הסיפור של רצח השישה בבית הדסה, ומקביל גם משפצים את בית הכנסת וחונכים את בית הכנסת, ובעוז והדר ספר התורה עוזב את נחלאות וחוזר לבית כנסת אברהם אבינו בחברון. עד היום... פעם הבאה שנהיה שם. כן. עד היום... קוראים בו, זה חלק מה... כן. יש את זה באתר. אפשר לראות את זה, מאוד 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 יפה. בסך הכל זה ספר שהעשירים עזבו את עזה, לקחו איתם ספר תורה, היהודים שנשארו, נשארו בלי בית כנסת. היו מספר בתי כנסת. אז הספר מגירוש ספרד. מגירוש ספרד. זאת אומרת, יותר מ-500 שנה. כן. גם עכשיו טעות התחילה בעצם. נכון. נתנה. נכון. אז הוא נמצא בצד ימין בבית כנסת? מה? בצד ימין של החסד? הם עכשיו, ספר התורה עכשיו נמצא במרכז. ועוד קוראים בו, עוד כשר. הוא כשר עוד וקוראים. יותר מ-500 שנה. כן. אגב, דבר מעניין, שזה תמיד אוהב להגיד ארי קליין, שמאז, ידידי מחברון, שמאז שעזב ספר התורה את בית הכנסת, לאט לאט התחילו להגיע, פחות הגיעו אליו, וככה לאט לאט הוא נעזב. ספר התורה החזיק את בית הכנסת. בנחלאות. בנחלאות. אז זה ככה על משפחת קסטל, יש להם ככה. יש להם בן אחד, כולם מחברון. משה קסטל היה צייר, הוא הקים את קריאת האומנים בצפת. הוא זה שיזם את זה מול ראש העיר. קריאת האומנים, זה היה מקום מאוד מאוד מכובד. וזה לא הגלריות שאנחנו מכירים היום. זה היה בכלל איפה שמלון רימונים. זה היה מקום ממש של הבוהם הבצלאלית, וכל האומנים היו על קו בצלאל קריאת האומנים. יושבים על המצודה למעלה. מה? יושבים מצודה למעלה. זה ממש אזור מלון רימונים. האזור, אגב, המוסלמי, לא המוסלמי, הנוצרי של צפת. זה לא היישוב היהודי הקדום, זה האזור, הרובע הנוצרי בצפת. והוא... יש עליו אפילו מוזיאון על העבודות שלו, מוזיאון משה קסטל במעלה אדומים. זה משה קסטל. היה עוד בן, שהיה גם איש ציבור אחר, היה איש צבא, יוסף קסטל, קוראים אותו יוסף. יוסף הזה היה, הוא בעצם הקים את סיירת גולני, המפקד סיירת גולני, אחרי זה המפקד סיירת קל, השתחרר בתור תת-אלוף. אחרי זה היה בפוליטיקה, מפלגת העבודה, כבר היה דמות התיישבותית, דמות פוליטית. ומשפחה, איך אומרים, משפחה מפוארת, ענפה. הוא בקשר, מה? הוא עושה
סופרת, אורלי קסטל בלום, בטח. יכול להיות. יכול להיות, זה משפחה עם ענפים מאוד, מאוד מאוד רחבים. משפחה עזתית, אבל הם לא שוכחים את הכל. עזה מבחינתם זה המקור, זה השורש. זהו, נלך, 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 לקפוץ 2,000 שנה, אני עושה ברמת נקודות, לא נקודה לעומק, אלא אני חושב גם אתה לדבר על אלי מונטר, איך שאני מכיר אותך. בוודאי. ככה. זה לכאורה אזור שככה בעין הוא משעמם, אבל יש פה המון רבדים מעניינים. תסתכלו צפונה, רואים חורשה. זה בית העלמין של נחל עוז, ושם אני אישית לקחתי לפני כ6 שנים סיור של המועצה לשימור אתרים, הקלטתי את הנאום של משה דיין על רועי רוטברג, שמתי אותו ברמקול, ואז הקבר של רועי רוטברג והסיפור של משה דיין עם הנאום שאפשר להבין אותו כנאום מיליטנטי או כנאום תבוסתני, או אפשר לקרוא אותו כך או כך, בכל מקרה זה נאום מבריק. אז זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, נחל עוז, בהיסטוריה שלנו זה נחשב כהיחסות הנחל הראשונה, ולכן גם השם היה נחליים א', אחרי כן השם שלו התגלגל לכפר עזה ועד שנחל עוז. יש ויכוח האם היחסות הראשונה זה היה בית קציר או תל קציר של היום או נחל עוז, אז רק אומר, ובנחל עוז הייתה כוונה להקים מוזיאון של הנחל, הקימו את המבנה, אני לא יודע מה הסיבה, אבל בפועל המוזיאון הזה לא נחנך. אז זה נושא שני, היחסויות הנחל. נושא שלישי, מאז למעשה התחילה ההיסטוריה הבריטית בארץ ישראל. רצית שאני אגיד מילה, התחילה זה. אז הבריטים, אנחנו ב-400 שנה של שלטון עות'מאני, הבריטים נמצאים בכלל במצרים, ואיכשהו מתחילים להיכנס, ולא חשוב הפרטים האופרטיביים, לסיני. עזה עיר מרכזית, יותר מרכזית מכמעט כל הערים האחרות בארץ ישראל. שני ניסיונות כיבוש נכשלים בתחילת 1917. מעקף, כיבוש באר שבע, וקרב עזה השלישי בנובמבר 1917. ומכאן מתחילה גלישה צפונה של הכוחות הבריטים, כלומר דהרה, מתייצבים באיפשהו בדצמבר בקו בין יפו לירושלים, רמאללה, יריחו, בגדול הקו הזה שבטעות נקרא קו האוג'וט, אבל נגיד קו האוג'וט, קו האוג'וט, מחכים 50 שנה פלוס ופורצים בספטמבר 1918 ומשלימים את הכיבוש צפונה ומגיעים לדמשק. כלומר, אז הנקודה השלישית זה נושא של בעצם השינוי של תקופה עות'מאנית, 400 שנות עות'מאנים, למנדט הבריטי. נקודה רביעית שפה, ודווקא פה מקורצל ומצוין לדבר עליו, גבול תוכנית החלוקה עבר, אני לא יודע אם 100 מטר מכאן מערב או 200 מטר, אבל פלוס מינוס ממש היה על הגדר של בארות יצחק, כבר צמוד. לימים, בהסכם שביתת הנשק עם המצרים, בפברואר 1949, נקבע גבול שהוא פחות או יותר גבול הכוחות. לזה אחרי שנה עשו תיקון, והתיקון הזה, באזור הזה, הרווחנו שטח. הרווחנו שטח גם באזור של זיקים, הרווחנו שטח משמעותי, נאמר נתיב העשרה יושב בהסכם שביתת הנשק המקורי פברואר 49 בתחום המצרי, הרווחנו שטח במרחב הזה, כלומר הגבול התרחק מבירות יצחק, התרחק מאזור זיקים, והתרחק זה 3 קילומטר בצפון. הם ישבו בחץ השחור, נכון? בזכות מה? אלון. ראש מועצה אזורית שער הנגב עשה מלחמות קשות נגד חברת חשמל לתחנה פחמית. והבנתי שאתה לא רץ לבחירות החדשות. זה דברים אחרים. כל הכבוד, חבר'ה, תודה שבאתם. רגע, אז תגיד מילה. תגיד על החיים בצל האפיפונים. הנה, אפילו באנו עם כובע מתאים. אם כבר הגעת, אז בואו. מה אני אספר לכם? תספר לנו על ההתמודדות, איך זה עובד. קודם כל באתי ממפגש נורא יפה שיש שם בין חברי נחל עוז וחבר'ה מסוסיא. מסוסיא. שכחתי לספר להם ש...
בשנת החפירות הראשונות של שמריה גוטמן חשפנו את בית הכנסת שלהם. רגע, אז אני גם, אני חפרתי בחפירות הראשונות בסוסיה בשבוע של רגילה, כלומר היה שבוע קהילתי של סיירת מטכ"ל, לקחו אותנו לחפור, יש לי תמונות מהחפירות עם שמריה. מה אני אספר לך, מי אתה? יש פה קבוצה שנקראת עמיתים לטיולים, כל שבוע, ביום שישי קבוע מטיילים, וגם באמצע השבוע גם, קבוצה... מכל הארץ. מכל הארץ. מי שבא ברוך הבא. קבוצה שהתחילה לפני 8 שנים עם 4,000 מכותבים למייל, היום יש מעל 15,000 מכותבים. 15,000 ובאים נגיד 20. לא. הם מגיעים בין 100 ל-200, היום... התראה של יום זה 100. היום התראה של יום. הייתה התראה ב-10 בלילה ביום רביעי, הייתה התראה ברגע האחרון, אני הייתי בחוץ לארץ פשוט. פשוט הכל התנהל מחוץ לארץ וגם... אז מה נספר? זה הכל באחת כאן. מילה על עצמך. מאיפה אתה? אז מילה, מי אתה? אני משמי אלון שוסטר, ואני ב-16 שנים האחרונות ראש המועצה האזורית בפינה הצפון-מזרחית של רצועת עזה, מארז ועד נחל עוז, בעומק עד רוחמה. אני ממפלסים, בן קיבוץ מפלסים, ארבעה ילדים. אמא ארגנטינאית, אבא נמלט באור שיניו מגרמניה, דרך ארגנטינה. וזהו, אשתי עובדת סוציאלית, עוסקת ב... למה אני מספר? קודם כל כי חסר שאני לא אספר, אבל היא עוסקת בנושאים שאתם מבינים שהם חשובים כאן. וזה טיפולים, תרפיות, מכל מיני... חוסן. בשביל להשיג את היכולת, כן, את החוסן הזה להתמודדות עם המצב. מאוד חזקה במיינדפולנס, מכירים? אשתי, כן, יש לה תעודה יפה. כן, גם שתקה איזה 10 ימים בזמן. 10 ימים. כן, בכל מקרה, נגיד ככה, אנחנו 10 קיבוצים ומושב אחד, עם קריית חינוך יוצאת דופן במרכז, בחיבור של כביש 232 ו-34 ליד שדרות, שם יש את מכללת ספיר, מוכרת לכם ודאי. מכללה האקדמית הציבורית הכי גדולה בארץ, שאבותינו, ממש אבא שלי וחבריו הקימו לפני 40 שנה פלוס, היא הפכה גם לאקדמית, ושם בקריה הזאת יש בתי ספר ומוסדות ציבור מגוונים מאוד, יש שם 7,000-8,000 איש מדי יום. כדי לעשות את זה הכי קצר, שתבינו מה קורה כאן, זאת אומרת, מה הם האתגרים, במה אנחנו מיוחדים אתם יודעים, בגלל זה אתם פה בעצם. אבל לעומת הקושי, נגיד הביטחוני, שזה האתגר העיקרי שלנו, חשוב לי להגיד לכם את הדבר הבא. אנחנו בונים עכשיו, אחרי 60 שנה, בונים בית ספר יסודי חדש, כי בנינו אותו ל-600-650 ילדים, ויש פה כבר 870. זאת אומרת, אנחנו במשרד חינוך שבודק דמוגרפיה וכו'. ביישובים שלנו אומר, צריך, בונים גנים ומעונות שלא בנינו מזה 30 שנה. היישובים שלנו, הקיבוצים שלנו, נכנסו לאימות ב-2001, בדיוק כאן, במקום הזה, ברגמות על נחל עוז במרץ, אפריל 2001, כשהם בעיצומו של המשבר הרב-תחומי הקשה ביותר של התנועה ההתיישבותית, ואצלנו... אבל אז עשו מיגונים לגנים. עשו מיגונים. אז רגע, אז... איזה משבר אתם תפרחים? המשבר של המפעל של ההפרטה? המשבר של המשבר הדמוגרפי והאידיאולוגי והכלכלי שאין לנו אפשרות כרגע לעסוק בו, אבל הוא התחיל בסוף שנות ה-80, לאורך כל שנות ה-90, היישוב שלי עזבו שליש בשנות ה-90, כלומר אנחנו מגיעים ל-2001 בעיצומו של משבר, עם בנייה של שכונה קהילתית, תחילת התאוששות מאוד איטית, והפואנטה, מה שאני רוצה לדלג, עבור, כברת דרך, כל היישובים שלנו, כולם, נמצאים בתהליכי קליטה, צמיחה וכו'. דוגמאות הכי מוחקות... זה בזכותך, זה מה שאני שואל? מה זה? זה בזכותך? בזכותי? לא, שואל, בצוות שיש לך שהוא צוות אסטרטגי שבשרת את המקום? אני, אתה יודע, לא אצטנע, אבל... לא, לא, זה חשוב לי לדעת. אנחנו עסקנו, אני אגיד לך, מה מהות החלק שלנו? אנחנו נאבקים... מאבק אידיאולוגי קשה, גם כנגד הממשלה וגם כנגד איזושהי סטיחיה של, של, של התושבים, בעד מה שאנחנו קוראים במונחים המוניציפליים, שלטון הדו-רבדי. כלומר, מועצה אזורית יש לה מה שקוראים ועדים מקומיים, זה יותר מורכב כי זה אגודות וכולי, אבל הקונספט הוא כזה, הזדמנה לנו הזכות לחיות בקהילות קטנות יחסית של כמה מאות בני אדם, שיש להם יכולת פורמלית
להיות אחראים תוך כדי השקעת זמן וכסף תהיה על סדר עדיפות על מרגי חיים שמי שחי ב-99 פסיך משהו מחוסת העולם לא, אין לו אין את האפשרות הזאת, כן? נורא קשה לייצר חיים קהילתיים באינטנסיביות הזאת וברב תחומיות כמו שיש ביישובים שלנו. זה דבר אחד. אנחנו חושבים שזה דבר טוב, זה דבר אגון, זה דמוקרטיה, זה סוג, זה מרחיב את מונח הדמוקרטיה מעבר למישורים של המדינה, של הדמוקרטיה הפוליטית, ועל זה אנחנו נאבקים. עכשיו, לתוך המהלך הזה, לתוך הקונספט הזה, אנחנו מכניסים את המציאות. אז המציאות יש בה סוגיות ביטחוניות לצורך העניין, אז אנחנו מפתחים את מרכזי החוסן, את הצחים, את צוותי החירום, את העצמאות היחסית. צוות חוסן יישובי, צחי. צחי זה צוות חירום. צוות חירום יישובי, ויש מרכזי חוסן שזה... איך אתה מוכר את עצמך? איך אתה משכנע אנשים לבוא לגור? אז רגע, יפה, הנה, עכשיו הגענו לנקודה. לא הבנתי את כל הדמוקרטיה, בכל זה לא קלטים. לא משכנע ולא עוסק בזה. אז מה? לא, זה ההתחלה, זה אני נותן תשובה. זה חלק מהתשובה, זאת אומרת, אנחנו לא עוסקים בלמכור את עצמנו. אנחנו פשוט חיים את החיים שלנו. אין, אתה לא תראה אותם, לא תראה אותם מפרסמים. באים. מי בא? כי מה? בוא תחשוב, אתן לך דוגמאות מי בא. כרם שלום. באים קודם כל אנשים שמכירים, בני המקום. כרם שלום זה לא שלום. בני המקום, כרם שלום לא. זה אשכול. א', זה באשכול, וב', זה הוא יוצא דופן, וג', סיפור, לא יודע, סיפור אחר. אני אומר, שער הנגב. בשער הנגב אין פרסומים, כשבאורנר 3.5 קילומטר מהגבול, עם רקטה על הגג, עם שריפות, עם לא יודע מה, הצפות של מים. בחודש הם תלו איזה שלט, שלא היה צריך אותו בכלל, כי 60 הבתים שברגע מסוים לפני כמה שנים שיווקו, אז באו לגור. בעיקר אנשי המקום וגם אחרים, גם אחרים. אז קודם כל מה שאני אומר, אנחנו לא... תשומת הלב שלנו היא לעצמנו. המשימה שלנו היא שהאנשים שחיים במקום ירגישו טוב. אני לא סופר ולא בוחן את עצמי במספר המשפחות שבאות לגור, זה לא מעניין אותי. המשימה שלי מבחינת ירושלים ותל אביב, ירושלים ותל אביב צריכות, מכוון ההנהגות המדיניות, צריכות לדעת שהעוטף נותן להם שקט, שהוא לא מפריע, שהוא... וכדי שזה יקרה, אנחנו צריכים להיות מרוצים, ולא צריכים, אנחנו נעלור את עצמנו, חלק מפתרון בעיה, פיזור האוכלוסייה. זה מספרים קטנים, זה לא משמעותי. אז איך אתה לא הבנתי, מה אתה אומר לדמוקרטיה? אז אנחנו עושים, אז איך אתה מביש? מספיק נעימות, מספיק סוליטריות, מספיק נותנות... לא יודע, חלק מכם גרים ביישובים אחרים מן הסתם. אז מה שיש במקומות אחרים, יש אצלנו. יישוב כמו נחלו, זה מקרה קלאסי. יישוב, לצורך העניין, שנהרג בו ילד, ו-17 משפחות עזבו אותו במהלך צוק איתן. 20 פלוס הגיעו מאז. אגב, חצי מאלו שעזבו נשארו באזור, לא בנחלו. כי מגיעו למשפחות? כי באים. יש חינוך, מה? יש שאלה, אתה... רגע, אני רוצה להצמד רגע לשאלה הזאת, כי בעיניי היא קריטית, היא קריטית. אני חושב שמה שיש פה זה תחושת בית, סולידריות, קהילה, נעימות 99% מהזמן של הסביבה, קצת תחבורה, לא מעט סיוע חיצוני, כספי, רגולציה וכולי, גם חשוב. האנשים ואנשים, ועוד דבר חשוב, אנחנו לא צריכים מספרים גדולים. אנחנו צריכים שלנחל עוז יגיעו 5 משפחות בשנה, זה מרחיב את הלב, זה מספיק. אז צריך שיהיו 5 משפחות מתאימות, מופרעות, ביזריות, לא יודע איך תקרא לזה, שמשתלבות במרקם שלהם ושיודעות מה מתרחש בסביבה. וזה קורה, כן, רצו עם ילדים, אבל לא רק אגב, לא רק. כן, בו זוג מבוגר מחיפה, עם ילדים מבוגרים, הקימו איזה מפעלון קטן, מאוד מוצלח. אז המשימה שלנו היא להרגיש, אני תמיד מה אומר, שבעצם המשימה היא שזקנים וצעירים ירדמו וירגישו שאיזה כיף, בחרנו נכון. שהסבא ירצה שהנכד שלו יבוא לגור. עכשיו, זה לא היה לפני 20 שנה, מסיבות אחרות. מסיבות של התפרקות הדגם וכו'. זהו, מה עוד מעניין אתכם? איך בכל זאת מסתדרים פה עם הפחד? מה שאנחנו שומעים בחדשות. אז אני אתחיל קודם כל עם הנתון המדהים. לא עוזבים, אמרתי שעזבו, כשנהרג ג'ימי בכפר עזה לפני 10 שנים, עזבו 14 משפחות, כמעט כולם חזרו, פחדו, היה להם קשה, וכולי. בנחל עוז סיפרתי.
במקומות אחרים כמעט לא עוזבים. זאת אומרת, אני מניח שיש פחד, אבל במאזן, בין מה שאתה מקבל, תוך ידיעה שבכל מקום יקרה משהו, כל אחד נוסע על הכביש והמטורף ממול, אנחנו תמיד נוסעים בסדר, אתם יודעים, לא מסתכלים בטלפון, אבל המטורף ממול יכול לגמור אותנו, ובעיות בריאות, ובעיות בעבודה, ובעיות במשפחה, ואנשים, עובדה, אני, תראו, אחרי שנה, שנתיים, שלוש, עוד אפשר היה להגיד, החבר'ה האלו עוד רגע התעשתו וגמרו. אחרי 17 שנים, הבן שלי אתמול גמר בית ספר, תיכון, הוא נכנס לכיתה א' כבר עם הבלגן. פעם אחת שאלתי אותו בכיתה א', הצבע אדום, בבוקר, שאלתי אותו בערב מה היה. הוא אומר, רצתי למיגונית שהייתה בחוץ, ושמעתי את הבום, הייתה נפילה, לא בבית ספר, אבל שמעתי ולא הספקתי להיכנס. הוא אומר לי, פעם הבאה אני אזרוק את התיק, כיתה א', פעם הבאה אני אזרוק את התיק, אני אגיע בזמן. זאת אומרת, יש פה איזה תהליך שהוא אולי מחביר לב, אבל מצד שני, תהליך של לימוד, הכשרה, זה סוג של, מי שנמצא כאן מבין את הסיטואציה. חישול, חישול. והמדהים זה שעזיבה אפס, אפס, יש פה רק או עצירת קליטה או קליטה, כמו שאנחנו נמצאים כרגע. אמר לי פעם, היה פה איזה פסיכיאטר אמריקאי, הוא יושב אצלי במשרד, הוא שואל אותי, תגיד, מה נשמע? אז אני אומר לו, בסדר, בסך הכל בסדר גמור. אז הוא אומר לי בפסיכולוגית כזאת, לא, אבל מה נשמע? ואני אומר לו, בסדר, מה אני אגיד לך, אנשים פה נמצאים, לא, בסדר, יורים מדי פעם, לא נעים. אז הוא אומר לי אחת משתיים, או שאתם לא מבינים מה קורה לכם, ואתם לא בסדר, כי ברור מה קורה. או שאם אתה חושב שזה בסדר, אז אתם לא בסדר. קודם כל לא בסדר. מה שמזכיר לי פעם שאמרתי לחבר'ה מנחלות, שהיה תקופה ששמעו את המנהרות. אני יכול להגיד לכם, לא שמעו כלום, לא היה שום סיכוי לשמוע משהו. אבל היה מין טרנד כזה בפסיכיאטריה של המדיה. בכל המקומות, כולם שמעו, וטובי אנשינו שמעו. אז אמרתי להם, חבר'ה, תשמעו, אם אתם שומעים, סימן שבאמת שומעים, חופרים לכם, אתם במצב לא טוב, באמת, אני ליבי איתכם. אבל אם אתם שומעים משהו ובעצם אי אפשר לשמוע, אז מצבכם הוא גם, אתם יודעים, מבינים את העניין. יש היבטים פסיכוסומטיים כאלו ואחרים, אבל השורה התחתונה... אנחנו מתנחלים, אנחנו מכירים בדיוק. יש לך ועדת שימור ברשות? יש ועדת שימור, בטח. פעילה? אני חזק בזה. היא פעילה, אנחנו בכל יישוב יש את האתרים, אני לא מדבר על המגה. יש רשימה, רשימה של מקומות, ועכשיו כשעושים טבעות יחדדו את העניין. כן, בין שימור לחידוש יש תמיד... זהו חברים, זה המצב, מי שרוצה, אני רוצה להגיד את זה. אני שייך למתנדבי שטח של יחד למען החייל. אנחנו פעם בשבועיים, פעם שלושה שבועות מגיעים פה לחזק את הלוחמים במוצבים. אם אתה רוצה, אנשים מהמועצה שיצטרפו אלינו לנתינה, אני ביום חמישי פה במוצב פגה. הוא מביא הרבה דברים טובים. כן. לחיילים, לא לקיבוץ. כן, ללוחמים. אם רוצים להצטרף... אני אשאיר לכם כרטיס, למה? א', מי שרוצה למסור משהו, אני אעביר הלאה, וב', אני הייתי בגרעין כפרי, שכפר עזה. עכשיו אמרת. אני פעם בשבוע מזה 13 שנים, כותב קור אישי ביום שישי, בין שבת, בין שרוצה בשבת, מי שקורא מו אחר כך. מי שרוצה לקבל את זה רק ביום ראשון גם, לוקח, יש קבוצת יום ראשון. והתחלתי, אני אספר לכם, התחלתי את זה, מאות טורים, ביום האחרון של הפינוי, חזר גירוש, מרצועת עזה, בשניים בספטמבר 2005, האירוע מאוד טראומטי, היה פה אוהל פיוס כזה, צו פיוס, אוהל מפגש, וכתבתי כמה דברים על הכתומים והכחולים וכולי, ומשם המשכתי. זה ייתן לכם, מי שיקבל, ייתן לכם, אתם יכולים לראות את זה גם באינטרנט כל השנים, פרספקטיבה אחרת לגמרי על מה שקורה כאן, כי אולי זה הדבר האחרון שאני אגיד. תראו, התקשורת, אני נותן לה קרדיט שהיא אומרת אמת. כמובן, לא תמיד נכון, אבל 80% אומרת אמת. אבל היא בוחרת, או
מומחים, בוחרים. איזה אמת להגיד? ודאי. את הדברים הרעים. זה, אני לא יודע, אני, את האמת, את האמת שמוכרת, שמעניינת, בסדר? והיא לא, עכשיו החיים שלנו, חבר'ה, בחייך, הם שואלים למה אנשים באים. הם לא באים בגלל מה שכתוב בעיתונים. הם באים בגלל מה שכתוב בספרים. ביחסים בין בני אדם, ביחסים בקהילות, הדברים המשעממים לעיתונים, ומה שקובע עבורנו את איכות החיים שלנו, אז צריך לקרוא עיתונים, אבל צריך לקרוא את זה מאוד מדוד, ואף אחד מאיתנו כשהוא קורא על עצמו, והוא לא ידע שהוא כזה, כן? זה זווית חלקית וקשית מאוד צרה על מציאות, כששומעים שריפה, בסדר? שמענו על שריפה, נגיד שריפה, הרף הכי נמוך של איום, שריפה בעוטף עזה. אז 95-97% מאנשי עוטף עזה שומעים על זה ברדיו, בסדר? זה הסיפור, וכנ"ל תעשו את זה גם בהקשרים אחרים. אז גם האיום האמיתי שקיים ושיש לו אפקטיביות, ואמרתי לכם, אשתי מתפרנסת מזה, הקיבוץ מתפרנס מזה, אז הוא בסוף עובדה שככה מתייחסים לזה בני האדם, לא אני. לא עושים לי טובה שנשארים פה. תודה רבה. תודה רבה, אלון. אלון, יופי, תודה רבה. תודה רבה, הכל טוב. חברים, אני... רגע, לא, זה לא מדייק. אז נושא הגבול שזז בין הסכם שביתת הנשק לפשרת... בין הסכם שביתת הנשק לפשרת שעה שנה לאחר, כן? הוא זז כאן לטובתנו והוא זז בדרום לרעתנו. לכן כשמסתכלים גבול רצועת עזה, פתאום רואים בטן בדרום. בטן זה תוספת שהמצרים קיבלו, וכאן אנחנו קיבלנו. אנחנו נחל עוז בתוך השטח הזה בדיוק, אחת הסיבות שהקימו כדי לקבל את הגבול. הבטן מקצופים. זה עבדה כבר, בטן ורפיח. רגע, עכשיו, ב-2005 התחילו לדבר על החזרה. על נסיגה, באו פלסטינים ואמרו, רגע, נתיב העשרה צריך להיות שטח שלנו, תסגו עד נחל שקמה. נחל שקמה זה פחות או יותר אזור קבוצי, כי אז הנושא הגבול. נושא נוסף שאפשר לקשור אותו לבארות יצחק, זה תזוזות יישובים, סלש התפרקות יישובים, בעקבות תש"ח. האזור הזה ספג הרבה מאוד יישובים. שזזו או התפרקו לגמרי. כלומר שהייתה נקודת יישוב היא לא קיימת יותר. התופעה של בארות יצחק זה לא יישוב שננטש, אבל זה יישוב שזז. היא איננה תופעה יחידה. כלומר, בית אשל גם, אותה סיטואציה, ברגע שהשתחרר, כלומר ברגע שפה המצרים לא כבשו, הם כל מיני סיבות אמרו אנחנו רוצים צפונה. בית אשל, ברגע שבאר שבע נכבשה במבצע משה ושוחררה בית אשל מחצי שנה מצור מצרי, אז בית אשל נדדה לעמק ישראל. אז יש... אחת איזה שם? סליחה, היוגב. היוגב? היוגב. עם מדרגות ביניים, אבל משם לעמק ישראל. ויש לא מעט נקודות באותה מפה שראיתם שתלתה, לא מעט נקודות שהיו ואינם, לא קיימות היום. כלומר, הנקודות התפרקו. אז זה גם נושא שאפשר לעשות פה סיור מרתק. טוב, לא כל סטארט-אפ מצליח, נו, מה לעשות? ויאללה, נעזוב. תודה רבה. כן, כן. יכול להמשיך. חברים, אני אגיד לכם פשוט, יש לי התלבטות. איילת מקיבוץ בארי, היא ככה ממש לוחצת עליה כמו שנגיע, כי פתחתי לה אהבה. ראינו את המידע, אפשר להמשיך. אחרי זה מה לא להגיע למה. זהו, אז בואו, ברשותכם, נעלה לרחבים ניסה, כי... חבר'ה, אפשר להגיע למגדל. לא דרך הלומים, גם יש דרך אחרת שפתוחה תמיד. קצת לפני הלומים. קילומטר לפני. יש 3 קילומטר, 3 קילומטר זה מהצומת. זה 500 מטר. קילומטר וחצי מהצומת דרומה, פנייה ימינה. 2 קילומטר לפני הלומים ימינה. זה חממות ושדות וכאלה. אנחנו נוסעים ממש בכניסה לקיבוץ בארי. יש איזשהו אפנינג אופניים שנקרא לאופן. הבנתי שרואים, אני אוביל את האופן. לאופן, זה ממש בכניסה, יש שם גם שירותים וכל הדברים. יש שם קבוצה שהגיעה מאתמול, שנקראת קבוצת פרלמנט העמק. שהם גם מאוד, כאילו, היה שם מישהו שהדרכתי אותם פעם, אז בקיצור, או שנראה אותם או שלא נראה אותם. Thank you.
לא יחסר. בואו תראו את התמונה הזאת. לא הייתה הבעיה שלך. מה? התמונה הזאת תצומה מפה בשנת 1947 שלפני קום המדינה. הנה המגדל, כל השדה הזה שישב, את רואה? כל השדה הזה היה בתי, את רואה? היה בקיבוץ. מה שרציתי להגיד לכם שאלון הוא נחשב לראש מועצה מאוד מוערך, מאוד טוב, מאוד נחמד, באמת כל הדברים הטובים, מאוד תקשורתי, עם 15 שנים. עומד כאן ארז, ארז הוא גם חבר קיבוץ בארי, הוא בעצם בנה את המקום הזה בעשר אצבעותיו. המקום הזה נקרא על המדבש, זאת חנות אופניים, חנות במרכז אופניים, גם מכירה של כל האופניים וכל האקססוריז שמתלווים אליהם, וגם בעצם מקום שממנו יוצאים למזכירי האופניים, יוצאים כל הטיולים. באזור שלנו יש המון מסלולי אופניים, כולכם בטח שמעתם את המושג דרום הדור, שזו תקופה שבאמת אנחנו עושים המון המון מטיילים. בחודשים האחרונים, ארז יספר קצת על החודשים האחרונים מה קורה. בואו תצטרף אלינו. ובעצם אתם תצטרכו לכוון אותי איזה סוג של שיחה תתפתח או איזה כיוון אתם רוצים שנלך. אולי באמת ארז קצת יספר על המקום ועל הסביבה. אני יכול להתחיל עם משהו עצור, אחר כך על הדברים השמחים. לצערי, אני אח שכול, לצערי אני אח שכול מלחמת יום כיפור. אחי נפל בקרב בחווה הסינית מלחמת יום כיפור. לא ידענו מה איתו, ואני הייתי פה בגרעין כפרית לכפר עזה. ובדיוק פה היה פה בית העלמין ארעי פה בארי, ועברתי בין הקברים. ומתברר בדיעבד שאחי היה קבור פה בתור אלמוני. פה, ממש 100 מטר מפה, נמצא בית העלמין הארעי. אז אני רציתי להתחיל עם הסיפור הזה, זה סיפור עצוב, תמיד עצוב מתחילים בהתחלה. אוקיי, אז זה הקשר שלי למקום הזה. אוקיי. מה, אתה קורא? אתה משהו שמח. קודם כל, אנחנו פתחנו מקום של תיירותי, הדבר היחיד של תיירותי, במקום שכל הזמן מלחמות ומצבים שאנשים חוששים להגיע, ועדיין המקום הזה מצליח לשרוד ולהחזיק למרות כל זה. אולי כי גם הישראלים כבר למדו ששבוע אחד יש מלחמה ושבוע אחרי זה כבר הכל בסדר, משהו כזה. באמת עברנו 15 שנים פה המקום הזה פתוח, הוא מצחיק קטן והוא גדל. העונה העיקרית היא הייתה שריפה בעלומים. עכשיו בשעה הזאת מתחילות השריפות, כי הרוח מתחילה כל יום. מהשעה הזאת עד זה קצת אחרי חושך. יש לוס קבוע. כן, שהרוח חזקת. היום היה בדיוק, הגיעו אלה הרוכבים מכל הארץ, וגם בשבוע שעבר, והיה פה גם מנהל של שק"ל בדרום, והיו מספר ש8,000 דונם נשרפו מהיער, שזה יותר משליש מהיער בבארי, נשרף. אני בדיוק עכשיו עשיתי, חזרתי לסיור כרגע, כי מחר אנחנו מביאים, מגיעים מן הקבוצה של עברית, מרחב פה. פרו, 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 פרו
יש פה, אני מסתובב כמעט כל יום בחוץ, וכל פעם אני רואה עוד חלק שם, עוד חלק שם. כל יום 10 שרפות ומעלה. שבת שעברה היה מטורף. תדע לך ש... שבת שעברה, ביום ראשון שעבר, היה פה כמויות אדירות. רגע, אבל בוא נחזור אליהם. אז קודם כל אנחנו במרכז האופניים למדבשת, מקום שהוא בעצם ייחודי בארץ, והוא קם... לא היה מסלולי אופניים, המסלול אופניים הראשון בארץ הוקם פה בבארי יחד עם קרן הקיימת. בעצם היה כמו מסלול שנוצר על ידינו, על ידי אנשי בארי לפני זה, והתחברנו לקרן הקיימת, ופה הוקם המסלול הראשון המסודר בארץ, שמהמסלול הזה נוצרו עוד ועוד מסלולים. באזור הזה יש 100 קילומטר שמסלולי אופניים מסומנים, מטופלים על ידי קק"ל, שבמקרה עובד קק"ל זה גם יש מבארי, או לא במקרה בכלל, במקרה גם האיש מתחזק את השבילים ובונה אותם מבארי, ויש פה 100 קילומטר מסלולים, רובם מסלולים אתגריים שמסלולים לרוכבים יותר מאומנים, ויש גם מסלולים שמתאים למשפחות ורוכבים לא מאומנים. אנחנו מדבר שיש לנו צי של 250 זוגות אופניים שאנחנו גם מזכירים אותם לאנשים עצמאיים שמגיעים בדרך כלל בימי סוף שבוע, והרבה מאוד בחורף, הרבה פחות בקיץ, במיוחד אם יש קיץ בשריפות אז עוד פחות, או מצב ביטחוני לא טוב אז גם פחות. ובחורף יש פה כמויות אדירות של אנשים שבאים לסחור אופניים, לצאת לטיול, מקבלים מפה ומסלול ויוצאים לטיול, ויש להם גיבוי מאיתנו, גם אם יש בעיה וגם אם יש להם תקלה אנחנו נגיע אליהם ונחליף להם אופניים. מקום מאוד מסודר מבחינה הזאת, כבר עם האיש שלנו הרבה ניסיון. גם מגיעים רוכבים שהם רוכבי אופניים, עכשיו אתם רואים פה אולי את האיש הסוף של הרוכבים של היום, רוכבי אופניים שמגיעים הנה בצורה עצמאית עם אופניים שלהם ויוצאים פה למסלולים, שחלקם גם נעזרים בנו הם צריכים, גם מידע, גם אם יש תקלה, גם לשבת לשתות קפה, לאכול סנדוויץ', ויש פה גם מקלחות, שירותים, הכוונה היא שיש פה גם מקום לינה בהמשך התוכנית. חנות גדולה מאוד, שהיא גם מתקנת וגם תיקונים וגם מקורות אופניים. זה ענף שייך לקיבוץ בארי. אנחנו מוכרים פה גם את הגבינות של מחלבת בארי, מה שטעמתם עכשיו חלקם, יש פה יותר סוגים. מוכרים גם את הגבינות. אתם מגבזים פה? מה? פה מגבזים? כן, יש פה מחלבה של קיבוץ בארי. איפה זה משווק בארץ? מה? איפה זה משווק בארץ? יש עכשיו, יש לי פה דף, יש עכשיו אפשרות להזמין גם באינטרנט ולקבל עד הבית. זה חדש. יש גם כמה מקומות בארץ שיש לי קודם בגלל. משווק בחנויות בוטיק בארץ, לא בטובות. זה אורגני? אני לא יודע אם זה נקרא אורגני, זה קשר, כן, זה אני בטוח. זה הכל בכלל הפרה של הפרות שלנו. מה זה גבינה אורגנית? גבינה אורגנית זה שהפרות יקלו רק מזון אורגני. אולי תזונה מתאימה. שרשרת. הרי זה הבית דפוס פה זה כבר לא מקנים, אני מדבר יותר על ה... דברת שזה ענף המשק. כן, זה בעצם הענף העיקרי במשק הוא הבית דפוס שלנו. המפרנס העיקרי לאחרונה יוזמה חדשה של אלבומים, זה אלבומים שמייצרים אותם במחשב. זה לופה כאלה? בדיוק, כמו לופה. אחרי של לופה. זה נקרא אלבומים וזה מדהים, זה מדהים. גם נדגיש יותר כאן לעשות וגם... הוא כבר לא זוכר כל כך. מגיע לכם רוב.
אולי חשוב, כשמדברים על בארי, להגיד שבאמת אנחנו קיבוץ שיתופי, שמקיים בו אורחות החיים השיתופי, כמו שאתם זוכרים ככה בגללכם, קיבוץ לפני שעבר את לפני שהתחילו את כל תהליכי ההפרדות והשינויים בוטי לשעבר. גם אני לשעבר. אבל בגדול עדיין שומר על שיתופיות מלאה. זה אומר הכל של חדר אוכל של שלוש ארוחות ביום. זה אומר שוויון במשכורות, שוויון בתקציבים, חינוך זהה לכולם. לינה? איך הלינה? הלינה לא, לינה לא. כבר הרבה שנים הלינה היא... עזק ברם משם. לינה אנחנו רק מזכירים כאן. אני גדלתי בלינה. לשמחתנו, הקיבוץ שלנו משופע במדים חוזרים. קיבוץ עשיר אין לו בעיה, זה... גם מצב כלכלי טוב. גם מצב כלכלי טוב. גם חינוך שהם עכשיו פה. גם שגם הימים וגם בעצם אנחנו היום במצב שאין אף ארבע קירות פנויים. יש אפילו וייטינג ליסט של חבר'ה שהייתה עכשיו בבנייה של שכונה של 42 יחידות דיור. הבנתי שגם היהודה אצלכם, יש לך חמישה ילדים, שישה ילדים. לא, לא, לא. יש כמה. ארבעה ילדים יש. גם אפשר היום תוסיף מילה להיסטוריה? קיבוץ בארי התחיל פלוגה בגדרה בשם בארי, עלו בי"א הנקודות באוקטובר... הם התחילו בגדרה? כן. אמרת בגדרה התחילו? בגדרה. את זה אם יש לו משהו אישי אז תאמר את זה. עלו במסגרת י"א הנקודות, בנקודה שהיא לא פה, אלא 3 קילומטר יותר מערבה, אבל בשונה מהתזוזות הגדולות שהיו חלקן נטישות יישובים, התפרדות יישובים, כאן זה בהחלטה מושכלת, מתואמת עם המוסדות, כלומר, התזוזה לכאן, מ-61, כשהתפרק קיבוץ קדמה, שהוא גם היה בי"א הנקודות, אז הוא התפורר, אבל הגרעין הכי גדול של קדמה עבר לקיבוץ בארי, לכן שאלתי על אבי ברמק, המקור של קדמה, ושישה קברים של קיבוץ קדמה הועברו לבית העלמין של קיבוץ בארי. זו סוגיה מעניינת של התגל פוליטי. קיבוץ קדמה היום לא קיים, קיים כמוסד חינוכי ליד קריית מלאכי. הימורים. של צומת קסטינה. הזזת הנקודה גם הובילה לשינוי השם. מנחביר לבארי, בארי זה ברי קצניסון, כלומר זה הכיוון של ברי קצניסון. מבחינת אתרי טיול, יש כאן אתרי טיול שמעניינים בעין, להבדיל מאזור שהיינו באלומים, שאמרתי זה מעניין, כאן זה מעניין בעין, כלומר אתה יכול לקחת ילדים ולקחת אותם ליער, לנחלים, לפריחה, ליד אנזק, לבסיס התחמושת, מחסני תחמושת. שהם היו בשביל לקבל את הצבא של רומל, משהו יוצא מן הכלל כזה להיות שם, זה נטוש. אבל זה מקום עם פוטנציאל אדיר לאירועים, לטיסולים וכל זה. איפה זה מחסני? כאילו, איפה? מכורות הגופרית. למה זה מיועד היה המחסנים? שמשומרים ברמה הטובה. המחסנים, לא הבנתי, בשביל רומל, כאילו... לא, שהצבא הבריטי. הבריטי. של הבריטי. רומל נכנס ל... צפון אפריקה, נכנסים ל-200 ימי חרדה בישראל, שם הארץ ישראל תיכבש על ידי הנאצים. והבריטים מקימים פה גם שדות תעופה, כלומר שדה תעופה עזה, היה למטרה הזאת. קיצור, שדות תעופה, ובין היתר מחסני תחמושת ענקיים, שהם יוצאים מן הכלל היום. הם קיימים, יש גש. קיימים, קיימים. זה לא שאתה בא לאיזה מבנה נטוש, אתה קיים. מה שרואים את ההגנה על המבנה, רוב המבנים עצמם כבר נעצרו רובם. אתה רואה את ההנגרים, אתה רואה את הדלתקים. יש חט כזה באדמה, חלקם מכיר לבנים מקדימה. יש 182 מחסנים כאלה בשטח, שטח מאוד גדול, עם רשת כבישי בטון שהייתה ביניהם. זה כמו פעולה פנייה לדי מוסה, את הפרד שלו.
לא, על מה שיש פה. אני יודע, זה לרומל, שם עוד על הכניסה מ... כן, מה שיש כאן מבחינת העוצמה לא קיים בארץ. מבחינת העוצמה לא קיים בארץ. גם שם זה באותו. גם רשת של סתם שוכב כזה נטוש? כן, זה נטוש. זה נטוש. זה מרשים, זה מקום, שווה להיות בו. וכביש הבטון שחיבר את עזה. רגע, נחביר הישנה, כלומר בעירי הישנה שנשאר שם. למה זה נקרא נחביר? למה זה נקרא נחביר? בגלל המחטש היה פה, זה שם נחביר. נחביר זה אדמה מפורצת, כן, בגלל המחטש. בגלל זה עברו גם, בגלל האדמה מפורצת, לא יכולו ל... לבנות שם היישוב ולא יכולו לעשות את החקלאות, זה גם אדמת כורכר שם. זאת אומרת, גם קיבוץ סעד, את אותה נסיבות אחרות, אבל אותה תוצאה, זזים יותר מזרחה, יותר גבוה, מתרחקים מהגבול. זה לא הגבול של היום, זה הגבול שהיה אז, של תוכנית החלוקה ושל הסכם פברואר 49, אז התזוזה לכאן ושמה את בארי בלב האדמות החקלאיות, מבחינת השיקול, ולא במקום שמה. ממכרות הגופרית, כביש בטון, שחלקו כבר נשחק על ידי צה"ל, אבל חלקו עדיין קיים, כביש בטון שהוביל לשדה התעופה ולנמל עזה. ככה גם הגיעו לקיבוץ נחביר. כן, נכון. לא היה 232. מעזה. כן, היו מגיעים דרך הכביש הזה. כן, אומר, במקום כאן, למשפחות מטיילים שההיסטוריה לא מעניינת, מקומות שיפה לראות אותם. רגע, אז תגיד את הקשר האישי שלך. קודם כל, אבא היה בבארות. אבא שלי הוא מהמקימים של וואד ובפלמ"ח, הוא גם מהמקימים של בארי. אבא שלי, אמא שלי הייתה קצת אחרי זה, היא כבר הייתה לבארי שהיא עברה לפה. אבא שלי הוא מהמקימים של חיים ילינו. חיים ילינו היה פה הבוקר, כי היה פה אירוע של רופאים שבא מכל הארץ, הוא הוציא קבוצה להסביר להם את ההסביר על מה קורה. הכביש שבטון התחיל בעצם מהשדה תעופה, היה ממש צמוד לעיר עזה. הכביש שבטון בעצם התחיל משדה התעופה של חמישה, ארבעה, חמישה קילומטר. יורד דרומה ומגיע לכל המתחם של המחסנת החוש, מתחם מאוד גדול, ששם יש שם הרשת של כביש שבטון, לא כביש אחד. והייתה גם רשת של מסילות ברזל, שכבר היה קוראים קצת סימנים על הכביש בטון, כבר היה שם גם רשת של מסילות ברזל. כנראה גם לבנייה שלה, אולי גם לתוכנית להובלה של התחמושת, שלא הייתה בזאת. ועל אחד הכבישים יש הסמל של חיל האוויר המלחמתי. על הבטון? חרוץ. כן, חרוץ. על יד מפעל הבטון. הן מקומות ש... מעניין להיות בגלל... כן, אני הרבה נמצא שם באזור. אני לא יודע אם אפשר לנסוע, אבל רגע, איפה ראש של הדיון? אני לא יודע אם אפשר לנסוע מבחינת ביטחון, אבל אם יש לנו זמן, שווה להגיע לנחביר. אני הרגע הייתי שם, גם הרגע הייתי בכל המקום שלנו. שווה להגיע לפחות לנחביר. אני לא יודע אם זה בתוכנית היום. אנחנו בכל מקרה, החבורה היא עמיתים לטיולים, חבר'ה שמטסים כל הכבישים לדיון בכל רחבי הארץ, והשורה היה חשוב לנו להגיע לפה. הלכתי וולונטרית, תודה רבה. אתם מוזמנים, אתם רוצים, יש כאן גבינות שמה שטעמתם, כמו שיהיה לך מזכרת, או קפה, או שתייה. אם מגיעים בארבע בלילה, משאירים את הרכב כאן, פורצים למכוניות? לא. לא. תודה רבה. מישהו עושה ליחות רגיעות, בארבע בלילה. אין פה שום לב עכשיו. דווקא פה, יש איזה אזור שהוא תחת פיקוח של הצבא. אין פה בדואים, לא רואה, כל מי שנמצא, כל הבדואים המעלים שיש כאן. הרבה טיולים עשיתי בזמן האחרון, חניתי תמיד מפח, פחדתי פה, וכן אמרתי ליד לאור. אה, כמפורן. נעשה פה ככה 10 דקות. שירותים ועשר. ונמשיך, נמשיך למעון. איך, בוא נכתוב, קצינה שם, נכתוב במורים.